עמוס שוקן כבר כאן, המוציא לאור של עיתון הארץ, מיד כאן ברעיון. זה קורה כמעט מדי שבוע שכותרות ומאמרים בעיתון הארץ מעוררים סערה. והנה לפנינו לקט קטן, יכול להיות שזה חלק מהשיטה, מיד נשאל, שיטה שבאה לעורר שיח, אבל האם בשם אותו שיח הכל מותר? השוואות לנאצים, חיזבאללה וגם מדינת רשע או טיהור אתני? רשע או טיהור אתני? שאל שוקן ונשיאת הקרן החדשה מהרה ללכת על כל הקופה, שניהם. והנה לכם על מסך אחד, אדון עיתון וגברת קרן בדואט אוטו-אנטישמי מופלא. אל תורידו את העיניים מהדבר הזה, מההרמוניה הזאת, הארץ והקרן החדשה. כלים שלובים, כלים כל כך מקולקלים. עמוס שוקן, שלום, לילה טוב לך. זה היה טוב. ברוך הבא לערוץ 20. תודה רבה, זה לא הפעם הראשונה שאני לא הפעם הראשונה, ובכל זאת אנחנו מברכים אותך. תודה רבה. כבר ענית לעצמך על השאלה ששאלת שם באותו ציוץ, האם אנחנו מדינת רשע או טיהור אתני? הרי השאלה הזאת נאמרה בצורה קצת אירונית. האם ישראל מדינת רשע או שרק מדובר בטיהור אתני שגרתי? זאת אומרת, עוד מהלך של עידוד פלסטינים לעזוב את השטחים הכובשים. וזה בעקבות כתבה די מפורטת של אמיר האס בארץ על השיטה שבה ישראל, שהיא בעצם מאשרת לפלסטינים להיכנס ולצאת בגבולות, התחילה להכביד ולהקשות על כניסה בעיקר של נשים לא פלסטיניות שנשואות לפלסטינים. עמוס, אבל אם משנים את המדיניות, אני רוצה לשאול אותך, האם הבחירה הזאת במילים היא הדרך להביע את אותה ביקורת על אותה מדיניות? האם הבחירה במילים האלה של מדינת רשע או טיהור אתני, אנחנו מדינת ישראל, מדינת רשע, טיהור אתני? אני חושב שזה לא הדיון. הרי הדיון הוא במה שקורה, במה שישראל עושה. דרך להפנות את תשומת הלב למה שישראל עושה, שאין לו הסבר, אין לו הסבר, כי הסבר לא ניתן לו, אלא פתאום דברים משתנים, ואשרות שהיו ניתנות לשנה או לשבעה חודשים, פתאום ניתנות לשבועות בודדים, לשבועיים ודברים כאלה. לא, אבל אני רוצה לקחת אותך בשיחה הזאת, בכלל, לכל אורך השיחה, כן. ויש לנו הרבה דקות לשיחה הזאת, מהדיון הפלסטיני לדיון התקשורתי, לאופן שבו עיתון הארץ בוחר להעביר את המסרים האלה, ואת הביקורת המאוד לגיטימית שיש לו, על מה שמתרחש ביהודה ושומרון, אל הקוראים שלו, אל הציבור. קודם כל, זה לא עיתון הארץ, אני כתבתי ציוץ. כששיתפתי אז המוציא לאור של עיתון הארץ, את הכתבה של אמירה, אז נתתי את הכותרת הזאת, בוא נגיד, קצת, איך אומרים, טונג אין צ'יק, קצת אירונית. אני חושב זאת אומרת, יש פה איזו התאפסות שבעיניי היא מחושבת. התאפסות של מי אגב? של הימין. כן. לעניין הזה של אסור להזכיר את הנאצים, אסור להזכיר את המשטר הנאצי שהיה, לא מדבר על ההשמדה, אני מדבר על המשטר הנאצי של שנות ה-30, לפני המלחמה אפילו. את המשטר הפשיסטי. לא, אני לא חושב שהבעיה היא באזכור, הבעיה היא בשימוש או בהשוואה שעושים כלפי מדינת ישראל. זאת הבעיה, לא באזכור, ההשוואה אלינו. הבעיה, זה נכון שהבעיה שעושים בהשוואה הזאת למדינת ישראל, כי יש סיבות לכך, וזה לא רק הארץ עושה, ואני נתתי את הדוגמה באחת השיחות שהיו לי פה ברשתות החברתיות, לדברים שאמר סגן הרמטכ"ל ביום השואה. אלה לא דברים שנעלמים מן העין, ומי כמו היהודים שמכיר את זה, את כל השלבים של זה, יכול לזהות תופעות כאלה כשהן נראות למרבה הצער בישראל. אבל אני רוצה להזכיר לך שגם על הדברים של סגן הרמטכ"ל הייתה הרבה מאוד ביקורת בזמנו, ואנחנו בכלל שואלים את עצמנו, האם אנחנו צריכים להשתמש בכלים האלה, גם כשאנחנו באים לבקר כל מיני תהליכים בתוך החברה הישראלית. למשל, אני חושב שאנחנו להשתמש, חייבים. אני רוצה ברשותך לצטט עוד כמה דברים. צומחת בלב הממסד הישראלי תפיסת עולם המזכירה ברוחה את הנאציזם. נאו-נאציזם, לנו יש הרבה כאלה, תוצרת ישראל, נאו-נאציזם עבריים, כחולים לבנים, רצועת עזה הנצורה והחריבה מזכירה יותר את גטו ורשה. הזרם היהודו-נאצי
מקיימת ממשלת ישראל. אלה דברים, אתה אומר, אוקיי, יש לך ביקורת כלפי המדיניות של הממשלה, האם השימוש במילים הבוטות האלה בהשוואה הזו, לא, זו הדרך. תראה, בכלל השאלה, אם שימוש במילים בוטות או מילים מתונות, מה יותר אפקטיבי, אפשר לדון על זה. Mm-hmm. אבל אני לא מסכים שמוצדק לפסול את זה, בפני שהחוויה המשמעותית ביותר של היהודים במאה ה-20, ואני חושב שגם במאה ה-21 זה עדיין חוויה מרכזית, היא מה שקרה באירופה באמת בשנות ה-30. אבל להעמיד אותנו מול מפלצות אדם שרצחו 6 מיליון איש, אני שואל אותך, באמת, עמוס? קודם כל, לא מדובר רק במפלצות אדם שרצחו 6 מיליון איש, מדובר גם באנשים שהדברים האלה קרו על ידם, הם לא השתתפו בזה, הם לא ניסו למנוע את זה. יש כל הגוונים פה. ואני לא חושב שמה שאנחנו רואים, הרי ברור שדברים שקרו באירופה לא יכולים לקרות פה, אבל יש דברים שקרו באירופה שיכולים לקרות פה, ואולי הם גם קורים פה. לאומנות, הדחיקה של גישת זכויות הפרט וזכויות האדם לטובת גישה לאומנית, שזה בעצם אחד המאפיינים של פשיזם. אבל אני שוב חוזר לאותה נקודה, שהאם הביקורת שאתה מבקש להשמיע, או שעיתון הארץ שלך מבקש כמובן להשמיע בעניין הזה, היא צריכה להיות באמצעות המושגים האלה, אבל נדמה לי שמצינו את הנקודה הזאת, ואני רוצה ללכת לעוד נקודה ברשותך, וזה לעניין המשפחות השכולות. אני לא רוצה לחזור לאותו עימות שלך, גם הוא היה בטוויטר עם משפחת גולדין בזמנו, אבל אל מלא רחמים, טקסט ג'יהדיסטי, במה שונים חללי צה"ל משהידים. ושוב אנחנו חוזרים לאותה ביקורת לא לגיטימית, ואגב, כאן זה לא ימין ושמאל, גם בנושא הקודם אגב, זה לא רק ימין ושמאל, זה חלקים נרחבים כמעט כל החברה הישראלית, נגד השימוש במושגים האלה. החללים שלנו, הבנים שלנו, הם שהידים, עמוס. תשמע. קשה לומר את זה, אבל אפשר לומר ש... אפשר לחשוב ואפשר לומר שמדינת ישראל הייתה יכולה למנוע לא מעט מקרים של אובדן חיים של חיילים. אין לנו ויכוח על זה. רגע. ואז אחת הדרכים להעלים את הביקורת הזאת זה באמת העלאת הקורבנות לדרגה של קדושים. ו... יכול לבוא מישהו ולהגיד, כמו שאגב מישהו אמר, איזה עורך בהארץ אמר לפני כמה שנים בפייסבוק, אמר, אני כבר, אני מתנגד לקדושה הזאת של ה... לקידוש של הנפילה. כן, אבל אתה יודע, זה שוב להשמיע ביקורת, אבל ללכת לאקסטרים. אתה אומר לי פעם אחת זה נאציזם בעניין של הפלסטינים, ופעם אחת זה שהידים בעניין של החללים. וזה מה שמקומם הרבה מאוד אנשים כלפי עיתון הארץ, ואתה לא מצליח לקבל את הביקורת הזאת. אתה יודע, אתה כל פעם נזעק להגן על זה, כאילו זה בסדר, כאילו זה כלי לגיטימי, ואתה אולי קצת פחות מקשיב לציבור. לא, אני חושב שהעיסוק בסגנון, הוא תפל לעיסוק במהות. והדבר המשמעותי זה המהות של הדברים שנאמרים. אז גם אם עושים השוואה קצת קיצונית, או השוואה קיצונית, בכל זאת צריך להקשיב לתוכן של הדברים, ולראות אם אפשר לבסס את העמדה שמובעת בהם. איך זה נאמר בצורה קצת יותר בוטה, קצת פחות בוטה. התקשורת היום, בכל מקרה, היא קצת יותר רועשת משהיא הייתה לפני שנים. אז אני רוצה במסגרת התקשורת הרועשת, בכל זאת לנצל את הזמן הקצר שנותרנו. כמה מנויים יש לארץ עכשיו, מותר להגיד? בפעם האחרונה שצייצתי את זה בטוויטר, זה היה 97,000 ומשהו. 97,000, ויש קשיים כלכליים אנחנו שומעים בארץ, במהלך של פיתורים, צמצום. כן, כי תראה, העיתונות המודפסת, לפני 10, 11, 12 שנה, קיבלה 50% מעוגת הפרסום במשק. זה השתנה. בשנת 2016 היא קיבלה 18% מעוגת הפרסום במשק, ולתוך ה-18% האלה נכנס ישראל היום, בשנת 2007, שבינתיים הוא לוקח גם כן נתח משמעותי. אז למעשה מה שנשאר לעיתונים הוא משמעותית פחות.
ההכנסות של הארץ מפרסום הם היום נומינלית חצי ממה שהם היו לפני 11 שנה. והדרך לעשות את המהלכים האלה זה תוך כדי הישיבה שלך עם ועד העיתונאים לצאת החוצה בזעם ולהדיח את העורך של דמרקר ולחזור חזרה לחדר? לא, שום דבר לא נעשה בזעם, הכל נעשה ברוח טובה. ככה היו הדיווחים. לא, שום זעם, לא זעם, אבל אתה יודע, העולם היום... אתה באופן כללי לא נראה לי איש זוהם, אני מוכרח לומר. העולם היום כל כך תקשורתי שאני כבר... מעדיף לצאת באמצע הישיבה ולהוציא את ההודעה, מאשר שאני אגיד את זה לנאספים, ותוך 5 דקות זה יהיה בוואלה ברנצ'ה ובאייס ובמקומות האלה. אז אם אני רוצה להודיע את ההודעה, אז שיתנו לי להודיע אותה. טוב, אני רוצה לשאול אותך לסיום הרעיון הזה, האם אמיר איבגי רוטט כמו ג'לי, כפי שתיאר אותי אחד מאנשיך בעיתון הארץ בשבוע שעבר, רוטט מג'לי מרוב זעם. בכל אופן, הערב לא. הערב לא, הערב זה היה בסדר. אני מודה לך מאוד, עמוס שוקר. תודה רבה גם לך. תודה רבה לך.